תתעורר, בוא נזוז! הפילה צריכה עזרה! תראו מה זה. תינוקי, איזה מאמי! איזה מאמי! ומה זה? פרצוף שרק אמא יכולה לאהוב. אדוני, באמת שבעינינו אתה מדהים. דיברתי על הפיל, מטורפת. אני רוצה שעד מחר בערב תתקן את זה. אני? תדאג שהוא ייראה נורמלי. אל תביט בי. היי בייבי דמבו, ברוך הבא לקרקס. כולנו משפחה כאן, לא משנה מה הגודל. מהדמיון של טים ברטון. יש לך ביד משהו מאוד נדיר. יש לך פלא. יש לך קסם. בוא איתי. יחד נעוף על כנפי הפיל הזה. במרץ 2019. סיפור אהוב. אתה פיל מופלא, דמבו. ימריא אתכם לגבהים חדשים. אוקיי, ביגדי. זהו זה, כמו בחזרות. חוץ מהאורות, המוזיקה, האש והקהל. אתה מסוגל. תעוף, דמבו. תעוף. דמבו. 28 במרץ, בקולנוע.